חכם, בישעיהו, זה מתוך ירמיהו. הנביא ישעיהו גם אומר דברים דומים על העניין הזה שהחירשים שמעו והעברים, כתוב שם, העברים שימו הלב, כתוב שם, ומי עיוור כי אם עבדי וחירש כמלאכי ישלח, מי עיוור כמשולם וחירש כעבד השם. יש נושא כזה שלפעמים עבדי השם פחות, זה נראה, אולי זה, אולי ברמה מסוימת זה גם ככה, דורשי, עבדי השם, אלו שיותר עובדים את השם, שיותר קרובים, לפעמים הם פחות דורשים את השם. יש איזה דבר מסוים, כאילו הכהנים עסוקים עכשיו כל כך בעבודתם, הם מקבלים את הדם, זורקים כל הזמן הראש שלהם בטכני, ושוכחים להגיד, היה השם. וכיוון שכך, אז אחרי זה בהמשך, זה כבר יוצר שהם גם מתרחקים מהשם. אחרי זה כשירמיהו הנביא מדבר נבואות, ירמיהו הנביא עצמו גם היה כהן, אבל כשירמיהו הנביא מדבר בבית המקדש על החשיבות ועל עבודת השם ועל התחילות מעבודה זרה והכל, אז אלו שנלחמים בו, אלו שמפרים לזה, דווקא אלו שזה הכהנים, עזוב, נו, בסדר, תן לנו לעבוד בית המקדש בשקט, אל תפריע לנו עם כל מיני... אתה רוצה לספר לנו סיפור על איזה שילה שנחרבה לפני כך וכך שנים. זה לא מעניין אותנו, אל תשגע אותנו. מי שיראה בירמיהו בהמשך, הוא מזכיר את חורבן שילה. מה זה קשור עכשיו? אנחנו עוסקים עכשיו בעבודת המקדש. ואותו דבר גם תופסי התורה לא ידעוני, זה דבר שקורה. ופעמים תופסי התורה עסוקים בענייני התורה שהם עוסקים בו הרגילים, ולא מתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא, איפה הוא נמצא בתוך זה. וירמיהו עומד על זה ומוחה בזה. אני אומר, גם היום, דבר ראשון, יש לנו את הכהנים שלא אומרים היה השם. הרבה כהנים שאומרים, טוב, טוב לנו בעבודות שלנו, מספיק לנו ברכת כהנים. כתוב שיש 15 עבודות לכהנים. אחד מהם זה מברכת כהנים בחוץ. מספיק, זהו, מה אנחנו צריכים את כל ה-15 עבודות אחרות? אבל כתוב שכהן שלא מודה בכל ה-15 אין לו חלק בכהונה. כלומר, כהן שלא הולך לקבל את הדם בבית המקדש, הוא גם לא שייך בברכת כהנים בחוץ, הוא לא, אין לו חלק בכהונה. וכן הלאה, אז זה בכהנים, ואותו דבר גם בתופסי התורה, שהעניין הזה שעוסקים, יש לנו את התורה שלנו, מה שאנחנו עכשיו עוסקים בו, די לנו בזה, גם זה קשה, כן? זרעים, מועד, נשים ונזיקין, זה ארבע סדרים שנוהגים גם היום. זהו, מה אתה רוצה לך לעשות מקודשים, טהרות, בשביל מה? די הרבה, גם ככה, בארבעה לא מצינה, בשיטה מצינה, כך לשון הגמרא. זהו, לא בשביל היינו עכשיו, עזוב אותנו מזה. אז יש איזו מחאה גדולה, ירמיהו הנביא, גם ישעיהו מזכיר את זה. ובאמת, אנחנו, מן המקום הזה אנחנו צריכים לזכור, יש תורה שלמה, ויש הרבה מצוות צריך לקיים. ועוד נסיים רק בנבואת נחמה של ירמיהו. עוד ישמע מן המקום הזה אשר אתם אומרים חרב הוא מעין אדם מעין בהמה, אז ישמע כל ששון, כל שמחה, כל חתן וכל כלה. זה גם שומעים היום, אבל את ההמשך, כל אומרים מודו את השם צוקות, מביאים תודה בית השם. זה אין לנו, אנחנו צריכים שהכהנים יבואו, יהיו שותפים בעבודת הקרבת הקורבנות תודה. אתם יודעים שמן כן יהיה רצון.